וניטוש מהממת שלי, רציתי להגיד לך אלפי תודות. אני אפילו לא יודעת מאיפה להתחיל ולהגיד לך שאת פשוט מדהימה. את בעצמך בן אדם כל כך טהור וזהב, ואין לי מילים עלייך, ועשית לי ערב כל כך מרגש, וכל כך הרבה מחמאות קיבלתי, וריגשת את כולם, וכולם בכו דמעות מרוב התרגשות, והכל בזכותך, הכל היה מדהים, הכל בטוב טעם, ובאמת אין לי מילים. השופרות כל כך מרגשים, הקשתות, לא היה משהו שמישהו לא הזיל דמעה ואמר שזה פשוט היה מושלם ומרגש. אז אני פשוט לא יודעת מאיפה להתחיל ולהפסיק להודות לך, כי אין לי באמת מילים. את בן אדם מדהים, ואני שמחה כל כך שסגרתי את הערב הזה, שהקדוש ברוך הוא כיוון אותי אלייך, וזה היה כל כך מדויק ונכון. אז תודה ואלפי תודות, והלוואי ובעזרת השם תשמרי איתי על קשר. את תמיד מוזמנת אלינו, ואני אוהבת אותך מאוד מאוד, באמת.